היי, ותראו שזה שומר לי במג'יק אחד החדש שהורדתי לכולם. תראו שזה שומר לי ותראו איזה הרכב עשיתי. תראו איזה הרכב עשיתי. תראו וזה שמר. כל המכשפות שקניתי זה שמר. תראו איזה הרכב קטלני. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. ו1, 2, 3, 4, 5, 6. הרכב קטלני רצח. קיצר, אתם לא מבינים איזה כיף זה. וזה שווה את זה לחכות כל פעם שאתם עושים את מוחקים ומכניסים. זה שווה את תוך כמה פעם עשיתי, וזה לא עשה לי כלום. יש עליתי רמה. טוב, יאללה, ביי.